האם ספר דניאל הוא נבואה קדומה שהקדימה את זמנה, או חיבור מאוחר שנכתב בדיעבד והוצג כספר נבואי קדום? זו אחת השאלות היסודיות בחקר המקרא, ולא מדובר במחלוקת שולית, אלא בהבדל בין נבואה מפורטת מראש לבין טקסט שמסדר את ההיסטוריה בדיעבד תחת ניחוס סמכותי של שם קדום. בסדרה הזאת נבחן אותה שלב אחר שלב. נפתח בתיארוך הפחמן ובמסגרת המתודולוגית שתאפשר לשקלל אותו. החיבור מציג את עצמו כאומן נבואי משלהי גלות בבל. אבל חוקרים רבים טוענים שלפחות פרקי החזיונות, ח' עד י"ב, חוברו על האירוע סביב ימי אנטיוכוס הרביעי אפיפנס, בערך 165 לפני הספירה. כאן נבדוק את הראייה החומרית החזקה ביותר, ונסביר איך לשקלל אותה במסגרת בייזיאנית. נתמקד בראיות שניתנות לשקלול. המטרה, להעריך מה הסיכוי שפרקי ח' עד י"ב קדמו לזמן המשבר ולא נכתבו בתוכו. נחשב כמה כל ראייה מזיזה את המחט, ובסוף נראה אם הן מצטברות לכיוון שמכריע את הכף. לפני שניכנס לראיות, צריך לדייק את השאלה. מטרת הדיון היא לקבוע האם חטיבת החזיונות קדמה למשבר האנטיוכי באופן ממשי, או שמא נכתבה במהלכו כתגובה לאירועים עצמם. המונח מוקדם ישמש כאן במובן פונקציונלי. קדם משבר, ייתכן במאה השישית לפני הספירה, אך לאו דווקא. גם תארוך לתקופה ההלניסטית המוקדמת עדיין סותר את מודל החיבור המאוחר סביב 165 לפני הספירה. במילים אחרות, גם אם בסוף הראיות יובילו רק לתארוך הלניסטי מוקדם ולא יכריחו תארוך פרסי, עדיין זו תהיה פגיעה ישירה בתרחיש של חיבור מאוחר מזמן המשבר. מדוע זה משנה? אם מקבלים תארוך מוקדם, כל תארוך שקודם למשבר, המשמעות היא שיש בו נבואות מפורטות על אירועים עתידיים שקשה מאוד להסביר באמצעים טבעיים. לשאלה הזאת יש גם השלכות תיאולוגיות רחבות מבחינת אישוש עיקרי האמונה היהודית. נציג כאן קטע מדברי אברבנאל. דניאל ויחזקאל שניהם ראו מראות אלוהים, והנביא ירמיה על שניהם אמר, הקים לנו אדוני נביאים בבלה. וסגנון הדברים יוכיח שהייתה מדרגתו של דניאל בהם זכה וברורה מנבואות יחזקאל. אם בעניין המלכויות, אם בעניין הגאולה העתידית והגבלת זמנה, וגם בעניין תחיית המתים, כי כמו שכתב הרמב"ם, באיגרת התחייה, לא נמצאו כתובים מעידים עליה בבירור, מבלי דחיית טענה וערעור, כדברי המלאך לדניאל, והוא העמוד אשר נשענו עליו. מענה הישועה, מעיין ג' תמר א'. בעוד אברבנאל מדבר במונחים של קדושה ומדרגת הנבואה, הניתוח שלנו יבקש לבדוק האם המציאות הפיזיקלית והטקסטואלית מאששת את התשתית הזו. עם זאת, חשוב להבהיר שכאן לא ננסה לפתור את כל שאלות ספר דניאל. בסרטון הזה נשהה סוגיות כמו דריווש המדי, פרס, יוון ושאלות נוספות, ונחזור אליהן בהמשך הסדרה. לעת עתה נתמקד בחבילה אחת של ראיות חיצוניות, ובאופן שבו נכון לשקלל אותן, כדי לשמור את הדיון ממוקד. למה בכלל צריך כאן מודל? משום שאנחנו לא בודקים רק ראיה אחת, אלא מנסים לשקלל כמה סוגים שונים של ראיות, בלי להישען רק על אינטואיציה. כאן נכנס המודל הבייזיאני. הוא לא מחליף שיפוט היסטורי, הוא מכריח לנסח אותו מספרית, לבדוק רגישות להנחות ולשאול איזו מן ההשערות מסבירה טוב יותר את הממצאים שבידינו. לפני שנבחן את הראיות, נגדיר 3 השערות. H1, קדם משבר. חטיבת החזיונות קדמה למשבר האנטיוכי באופן ממשי. H2, דו שלבי. מסורות קדומות אכן קדמו, אך החזיונות ח' עד י"ב נוספו רק סמוך למשבר. H3, מאוחר. עיקר החיבור נוצר בתוך המשבר עצמו, כטקסט פסאודו-אפיגרפי על האירוע. כלומר טקסט שמציג בדיעבד את האירועין כנבואה קדומה. אף שיש כאן 3 השערות, לצורך הבדיקה נתחיל בשני עימותים זוגיים. תחילה H1 מול H3, דהיינו קדום מול מאוחר על האירוע, ולאחר מכן H1 מול H2, קדום מול מודל דו-שלבי. הסיבה לסדר הזה פשוטה. השאלה הראשונה היא, האם ספר דניאל הוא חיבור מאוחר שנכתב בתוך המשבר עצמו? רק לאחר שנבחן את העימות הזה, יהיה טעם לשאול, בהמשך הסדרה, אם מודל דו-שלבי מציע חלופת ביניים מציבה יותר. אך כאן צריך להבהיר, הראיה החומרית המרכזית שנראה בהמשך היא עותק קומראני מחטיבת החזיונות עצמה. לכן H2 ו-H3 נמצאים במידה רבה באותה סירה. מאחר שהראיה עוסקת בעותק של פרקי החזיונות עצמם, כל מודל שממקם את חיבורם סמוך למשבר האנטיוכי נושא למעשה את אותו לחץ כרונולוגי. פחמן, צורת כתב וחלון העתקה דחוק. הצורך לפצל בין H2 ל-H3 יגיע בהמשך, מתוך ראיות אחרות. קבלה קנונית, תודעת חתימת הנבואה והיעדר אירוע חדירה. אז מה בודקים? שתי הראיות המרכזיות הן, ראשונה,
תארוך פחמן 14 של עותק מקומראן, טווח 230 עד 160 לפני הספירה, פסגת הסתברות סביב 190 עד 180. שנייה, חתימת הנבואה כמחסום בפני קבלה. נבדוק מה קורה כשחיבור נבואי גדול מופיע באיחור, עם תביעת סמכות קדומה וללא מסורת קבלה רציפה, מחברה שכבר תופסת את עידן הנבואה הקלאסית כעבר. מסד נתונים מינימלי מראה שהדפוס הרגיל הוא שחיבורים כאלה אינם מתקבלים לקנון הרחב. לצידה נבחן גם שתי אינדיקציות משניות. שלישית, הסטטוס ההיסטורי סמכותי של דניאל כדמות עבר. נראה שדניאל בתקופה החשמונאית נתפס כגיבור לאומי, דמות סמכותית ומובנת מאליה, ללא זיכרון של אירוע חדירה של ספר חדש, מה שמקשה על הופעה טריה של הספר סביב המשבר. רביעית, מסורות תרגום מוקדמות כולל מסורת תאודוטיון, אינדיקציה משנית להפצה מחוץ ליהודה. כל אחת מן ההשערות דורשת סיפור אחר של קליטה, מסירה וסמכות. את עיקר המשקל יישאו שתי הראיות הראשונות. האינדיקציות הנוספות ישמשו לחיזוק, לבקרה ולהשלמת התמונה. לאחר סקירת הראיות נחבר את המידע באמצעות חישוב בייזיאני. בייז לא החליף היסטוריה, הוא יכריח אותנו להראות עד כמה כל ראיה באמת מזיזה את המחט. כאן נתקדם בשלושה שלבים. נניח את המסגרת המתודולוגית, נבחן את הראיה החומרית, תארוך הפחמן של אחד מעותקי דניאל מקומראן, ולבסוף נעשה שקלול שקוף. השאלות החברתיות, הקנוניות והטקסטואליות יידונו בהמשך הסדרה, ועדיין הדיון הנוכחי עומד בפני עצמו. את האימות מול המודל הדו-שלבי נשמור לסרטון השלישי. לפני שניכנס לעובי הקורה, נבהיר בכמה מילים את הגישה הבייזיאנית שבה נשתמש. הרעיון פשוט, מציבים שתי השערות מתחרות, למשל חיבור מוקדם לעומת חיבור מאוחר, ואז בודקים כיצד כל ראיה חדשה מזיזה את היחס ביניהן. גורם בייז, K, הוא היחס בין מידת ההתאמה של הראיה לחיבור מוקדם, לבין מידת ההתאמה שלה לחיבור מאוחר. אם היחס גדול מאחד, הראיה דוחפת למוקדם. אם קטן מאחד, היא דוחפת למאוחר. לא צריך לאהוב מתמטיקה כדי לעקוב, אפשר להבין את העיקר גם אינטואיטיבית. היתרון בבייז הוא שאנחנו עובדים עם יחסי הימורים. כמה הראיה מתאימה למוקדם, לעומת כמה היא מתאימה למאוחר. על המסך מופיע הכלל האינטואיטיבי הפשוט. יתרון נוסף של הגישה הוא האפשרות לבצע מבחני רגישות. לבדוק מה קורה למסקנה גם אם מחלישים את עוצמת הראיות או משנים את הנחות היסוד. בהמשך נראה כיצד השילוב של קווי ראיות בלתי תלויים יוצר אפקט מצטבר שדוחק את ההסתברות של החיבור המאוחר לרמות נמוכות מאוד. כדי לתרגם את יחס ההימורים להסתברות, נוח להתחיל מנקודת פתיחה של 50-50. אך נבהיר, נקודת פתיחה ניטרלית אינה טענה היסטורית, אלא כלי הצגה. היא מאפשרת לראות את כוחן של הראיות עצמן. מי שמבקש להתחיל מפריור מאוחר חזק, בגלל טיעונים לשוניים, היסטוריים או טקסטואליים, צריך להצדיק את הפריור הזה, לא להניח אותו כמובן מאליו. לכך נחזור בסרטון האחרון. בכל מקרה, נוסחת יחסי ההימורים מראה שהראיות יזיזו את התוצאה באותו כיוון כל עוד K גדול מאחד. בהמשך נבדוק גם רדישות לפריורים שונים. מעבר לכך, כשיש כמה ראיות פחות או יותר בלתי תלויות, הדחיפות שלהן מצטברות. למשל, אם ראיה אחת נותנת פי 12 וראיה שנייה נותנת גם היא פי 12, יחד מתקבל פי 144. וכאשר יש תלות אפשרית בין הראיות, נזהרים לא לספור פעמיים ומפחיתים משקל בהתאם. ועכשיו, לאחר שהגדרנו את כלי העבודה, נעבור לראיה החומרית. תארוך הפחמן של אחד מעותקי דניאל מקומראן, המכונה במחקר 4Q Daniel C. כאן אנחנו בוחנים את הדבר המוחשי ביותר, פיסת קלף עתיקה שאפשר לתארך. השאלה היא, מתי כבר היה קיים הקלף שעליו נכתב אותו עותק של חזיונות דניאל? אם עיקר מסת התארוך מתכנסת מוקדם מדי, תרחיש של חיבור רק סביב 165 לפני הספירה, ייאלץ להישען על פער קלף כתיבה חריג ועל מסירה מהירה במיוחד. ב-1952 התגלתה במערה 4 בקומראן מגילה קטנה, המסומנת במחקר גם 4Q114. מן המגילה השתמרו קטעים מחטיבת החזיונות, פרקים י' עד י'. הקטעים האלה שייכים לחזון האחרון, המשתרע ברצף על פרקים י' עד י'. לכן, ערכה לדיון שלנו גדול. היא מספקת עותק פיזי של פרקי הנבואה, עם מועד מדיד שבו הקלף כבר היה קיים. נתקדם כאן ב4 צעדים. ראשית, מה בדיוק פחמן 14 מודד? שנית, מה מראה העותק 4Q Daniel C? שלישית, למה זה מקשה על שנת 165 לפני הספירה? ולבסוף, איך מתרגמים את זה לאומדן בייזיאני? נתחיל ברקע. במשך שנים רבות, התיארוך הפלאוגרפי, ושבוחן את צורת האותיות, תיארך את המגילה לשליש האחרון של המאה השנייה לפני הספירה.
זה אפשר לחוקרים המאחרים את חיבור הספר להניח פער של כמה עשורים בין החיבור להעתקה. ואז, בשנת 2025, פורסם בכתב העת PLOS ONE, מחקר בהובלת פרופסור מלאדן פופוביץ', שערער משמעותית את התמונה הקודמת. איך מבררים מתי הוכן הקלף שעליו נכתב העותק? כאן נכנס כלי שמאפשר לתארך את הקלף עצמו, פחמן 14. השיטה מודדת את ההתפרקות הרדיואקטיבית של פחמן בחומר אורגני, כמו קלף, שמיוצר מאור בעלי חיים, ומעריכה מתי מת אותו חומר, כלומר מתי הוכן הקלף. הבעיה במדידות קודמות הייתה זיהום אפשרי של מגילות בחומרים שומניים, ובפרט שמן קיק ששימש בשנות ה-50 לשיפור הקריאות, דבר שעלול להצעיר את תיארוך הפחמן 14 אם אינו מוסר כראוי. לכן צוות פופוביץ' ישם לפני התיארוך תהליך ניקוי כימי רב שלבי להסרת חומרים שומניים ומזהמים אפשריים, ורק אחר כך ביצע תיארוך ישיר של הקלף של 4Q דניאל C עצמו. נעבור עכשיו לטווח התיארוך, לפסגת ההסתברות ולשאלה מה זה באמת אומר. התוצאות עבור מגילת 4Q דניאל C היו דרמטיות. בקיול המלא ברמת ביטחון של 95% מתקבלת התפלגות דו-שיאית. המחברים מאמצים לצורכי הדיון את המקטע המאוחר, 230 עד 160 לפני הספירה, אף שיש גם מקטע מוקדם, 355 עד 285, בעל הסתברות דומה. את החלון המוקדם הם דוחים כפתרון אפשרי, בטענה שאפשר לשלול אותו על בסיס עדות טיפולוגית השוואתית של כתבי יד ארמיים שיש בהם תאריך מפורש מאותה תקופה. הם מעירים שהטווח 230 עד 160 חופף לתקופה שבה מקובל אצל חוקרים ביקורתיים לתארך את חיבור החלק האחרון של דניאל על סמך שיקולים ספרותיים היסטוריים. אלא שההערה הזו נוגעת רק לטווח גיל הקלף כשלעצמו. היא אינה בוחנת כיצד הממצא משתלב במכלול. הפער, שאותו נסמן באות היוונית דלטה, בין הכנת הקלף לבין השימוש בו בפועל, העובדה שמדובר בעותק ולא באוטוגרף, והצורך בהפצה והעתקה מהירות במיוחד. משום כך, גם בלי שתתקבל סתירה פיזיקלית ישירה, הממצא עדיין יוצר לחץ ראייתי משמעותי על תרחיש של חיבור סביב 165 לפני הספירה. מעבר לטווח עצמו, יש כאן נתון חשוב נוסף. בתוך ההסתברות של האפשרות המאוחרת, שיא ההסתברות, האזור שבו המדידה מתרכזת ביותר, נופל סביב 190 עד 180 לפני הספירה. אם מקבלים את החלון המאומץ, אפשר לומר שבסבירות לא מבוטלת, הקלף שעליו נכתבו החזיונות כבר היה מוכן לשימוש באזור השנים 190 עד 180 לפני הספירה. כבר ברמה האינטואיטיבית, זה אומר שתרחיש 165 אמנם אינו נופל לוגית, אבל הוא כבר נושא מחיר הסתברותי ברור. כדי להבין את הנתונים, יש לדייק תחילה מה בדיוק נמדד בבדיקת פחמן 14. מבחינה פיזיקלית, הבדיקה מתארכת את החומר האורגני, הקלף, כלומר את זמן מות החיה שממנו הוא יוצר, ולא את רגע הכתיבה או את הדיו. אי אפשר לכתוב על קלף לפני שהוא הוכן, אבל תיאורטית ניתן לכתוב עליו שנים אחר כך. לכן השאלה המחקרית המרכזית אינה רק פיזיקלית, מהו גיל הקלף, אלא סטטיסטית. מהי ההתפלגות הסבירה של פער דלטה בין הכנת הקלף לבין השימוש בו בפועל, ועד כמה תרחיש כרונולוגי מסוים דוחף את הפער הזה אל זנב חריג של ההתפלגות, כלומר אל תחום נדיר ולא טיפוסי של פערים ארוכים. אם נניח שחטיבת החזיונות חוברה רק סביב 165 לפני הספירה, נתוני הפחמן דוחפים את התרחיש המאוחר אל עבר פערים חריגים בין הכנת הקלף לכתיבה, ובחלק ניכר מן המסה גם אל פערים דו-ספרתיים. מרגע שעוברים מפער של שנה עד שנתיים לפערים כאלה, כבר אין מדובר באפשרות ניטרלית, אלא בתרחיש שנושא מחיר הסתברותי. כדי להציל תרחיש של חיבור ב-165 לפני הספירה, צריך אפוא להניח שהקלף הוכן מוקדם בהרבה, וחיכה כביכול שנים רבות על המדף, בתנאים ששמרו אותו ראוי לכתיבה. ובמקרה של קלף יש עוד שכבה. זה לא חומר שאפשר פשוט להניח בצד ולשכוח ממנו. גם כיום קלף דורש אחסון מוקפד כדי שלא יתעוות בגלל תנודות של לחות ויובש. ובעת העתיקה, בלי שקיות אטומות, בלי מד לחות ובקרת אקלים, התנאים היו פחות נשלטים, ובו בזמן הקלף עצמו היה משאב יקר. אמנם תרחיש של קלף שממתין עשרות שנים ואז נכתב עליו אינו בלתי אפשרי עקרונית, אבל הוא מזמין רצף הנחות מצטבר. שהחומר הוכן זמן רב מראש ולא נוצל, שהוא נשמר לאורך שנים באופן שמותיר אותו ראוי לכתיבה, ושבפועל נוצר פער זמן גדול ומאוד לא טיפוסי בין הכנת הקלף לבין השימוש בו. בספרות שעוסקת בתיארוך כתבי יד, ובפרט בתיארוך פחמן 14 של משטחי כתיבה, מופיעה הנחת עבודה לפיה הפער המקובל בין הכנת הקלף או השגתו, לבין השימוש בו הוא בדרך כלל שבועות, חודשים, או לכל היותר שנים בודדות, לא עשרות שנים.
במקביל, גם בדיון קלאסי על כתיבה על גב של מסמך קודם, מודגש שפערי זמן ארוכים במיוחד בין שתי שכבות כתיבה אינם הטיפוס, אלא חריגים שדורשים הסבר. והנקודה הבייזיאנית פשוטה, זה לא עניין של בלתי אפשרי מול אפשרי, אלא כמה הנחות צריך להוסיף כדי להציל תרחיש מסוים. ככל שהתרחיש המאוחר תלוי ביותר שכבות של אולי, ההסתברות הכוללת שלו יורדת. לכן כבר בשלב הזה של הניתוח נוצר מחיר הסתברותי ברמת פער הקלף כתיבה. אחר כך מצטרפת בנפרד שאלת המסירה והעתקה, בתוך החלון הקצר שבין האוטוגרף לבין העותק שבידינו. החדשנות במחקר הנוכחי אינה רק פיזיקלית, אלא גם דיגיטלית. החוקרים אימנו מודל בינה מלאכותית בשם חנוך, ובאנגלית אינוך, שמעריך את תאריך כתב היד על בסיס מאפיינים גיאומטריים זעירים של האותיות, כימורים, זוויות ומדדים מיקרו-צורניים. המודל בנוי כך שבשלב עיבוד התמונה הוא מבדל את הדיו מן הרקע כדי שהניתוח יתבסס על הכתב ולא על מרקם הקלף. במבחני אימות, המחקר מדווח על שגיאה מוחלטת ממוצעת בסדר גודל של כ-30 שנה, ועל חפיפה טובה עם התפלגויות הפחמן בדגימות שהמודל לא ראה בזמן האימון. מכאן נובעות שתי תרומות רלוונטיות לדיון. התרומה הראשונה היא ערעור על חלק מן ההנחות הפלאוגרפיות המקובלות. בכמה מקרים התוצאות מצביעות על כך שסגנונות שנחשבו מאוחרים יכולים להופיע מוקדם יותר מכפי שהונח, ולכן טיעון פלאוגרפי מסורתי בעד איחור מאבד ממשקלו. במקרה של 4Q דניאל C זה חשוב במיוחד מפני שהפלאוגרפיה הישנה משכה את כתב היד מאוחר יותר, ואילו פחמן 14 וחנוך מושכים אותו מוקדם יותר. התרומה השנייה והחשובה יותר לענייננו היא בדיקה ישירה של גלגל ההצלה של תזת האיחור. פחמן 14 מודד את גיל הקלף, הוא אינו מודד את רגע הכתיבה. לכן מי שמבקש להציל את רעיון החיבור סביב 165 לפני הספירה, יכול לומר, הקלף אמנם ישן, אבל הכתיבה עצמה מאוחרת. כאן בדיוק נכנס חנוך. המודל הרי אינו קורא את גיל הקלף, אלא את צורת הכתב, את גיאומטריית הדיו, הזוויות, הכימורים, והמבנה המיקרו-צורני של האותיות. לכן זו בדיקה ישירה של טענת ההצלה עצמה. האם הכתב נראה כמו כתיבה מאוחרת, או שגם הוא מושך אחורה? כפי שרואים באיור שעל המסך, הפס הירוק של מודל חנוך יושב באזור מוקדם יחסית, סביב 200 לפני הספירה, וחופף הרבה יותר לאזור תיארוך הפחמן מאשר לאומדן הפלאוגרפי המאוחר. כלומר, ההשערה המאחרת צריכה להתמודד עכשיו עם צירוף לחצים כפול. לא רק שעליה להניח שהמעתיק הצליח לשים ידו על מקרה נדיר של קלף ריק שהמתין שנים ארוכות, אלא שגם הסופר הזה, שפועל וכותב לכל המוקדם ב-165, משתמש בסגנון כתב שהמודל מתארך עשרות שנים קודם לכן. במילים אחרות, המחיר ההסתברותי נקבע עכשיו משתי חזיתות שונות שמתלכדות. פיזיקת החומר מצד אחד, וגיאומטריית הדיו מצד שני. תחת השערת קדמות אין כאן כל הפתעה. העותק יכול היה להיכתב סביב 200 עד 180 לפני הספירה, על קלף טרי יחסית מאותה תקופה, והסופר השתמש בסגנון הכתב של ימיו. לכן לא פלא שגם הפחמן וגם מודל ה-AI מצביעים על אותו אזור זמן. האיחור לעומת זאת דורש התאמות אד הוק מפותלות מכל כיוון. מדוע אין כאן ספירה כפולה של ראיות? נתאר לעצמנו שני מדי חום. האחד מבוסס על התפשטות כספית, והשני על חיישן אינפרה-אדום. במפעל שניהם קוילו באמצעות אותו מד חום מאסטר מדויק. עכשיו אנו מודדים טמפרטורה בחדר מסוים באמצעות שניהם. האם העובדה ששניהם קוילו על ידי אותו מקור אומרת שהמדידות שלהם בחדר הנוכחי תלויות זו בזו? לא. שגיאת מדידת כספית יכולה לנבוע מלחץ ברומטרי או פגם בזכוכית. שגיאת האינפרה-אדום יכולה לנבוע מתאורה, אבק או החזרי חום. אלו ערוצי מדידה שונים. כך גם כאן, חנוך למד בעבר את הקשר בין צורת כתב לבין זמן בעזרת כתבי יד שתוארכו בפחמן 14. זה שלב האימון והקיול. כעת אנו בוחנים את מגילת דניאל שהיא מבחינת המודל דגימה חדשה. בבואנו למדוד אותה, שגיאת מדידת הפחמן של הקלף הספציפי הזה בלתי תלויה, פיזיקלית וסטטיסטית בשגיאת מדידת הכתב של המודל. הראיות מספקות מידע דרך מנגנונים שונים. הפחמן מאלץ אותנו להניח פער לוגיסטי וחומרי נדיר, בעוד שחנוך מאלץ אותנו להניח חריגות סגנוניות. נכון, מכיוון שחנוך קויל באמצעות דגימות שתוארכו בפחמן, הוא אינו כרונומטר עצמאי לגמרי כמו קולופון. אבל מבחני התיקוף, ובפרט השערת דגימה בחוץ, leave one out, מראים שהמודל אינו פשוט משכפל את תווית הפחמן של הדגימה הנבחנת. כאשר דגימה מושארת מחוץ לאימון, המודל מציב אותה על ציר הזמן לפי צורת הכתב, לכן החשש מהטיה מובנית של קיול הפחמן מצטמצם מאוד. כעת השאלה היא כיצד לשקלל את זה מבחינה מספרית. אנחנו לא נספור את חנוך כראיה ענקית ומכרעת בפני עצמה,
כי טווח השגיאה שלו רחב יחסית ופחמן 14 עדיין אמין ממנו כרונולוגית, אבל גם לא נכון להתעלם ממנו, הרי הוא מודד את הכתב, לא את הקלף. לכן נכניס אותו כגורם בייז מתון, שמעדכן ומחדד עד כמה תוצאה סביב 200 לפני הספירה צפויה הרבה יותר תחת כתיבה מוקדמת מאשר תחת כתיבה מאוחרת. כדי לשקלל את חנוך, נחשב את הסבירות הממוצעת של תוצאת המודל, בתוך התפלגות זמני הכתיבה שכבר התקבלה מחישוב הפחמן, ומפער הזמן שבין הכנת הקלף לכתיבה. חשוב לשים לב, זה לא סופר שוב את כנס הדלטה. הכנס הזה כבר שוקלל בשלב הפחמן. כאן אנחנו שואלים שאלה חדשה. מתוך התרחישים או העולמות שכבר שרדו את כנס הפחמן, האם צורת הכתב, לא גיל הקלף, נראית כמו כתיבה אחרי 165 או כמו כתיבה מוקדמת יותר? נניח שהאומדן המרכזי של מודל חנוך עבור המגילה הוא סביב 200 לפני הספירה, וששגיאת המודל מתנהגת בקירוב כמו התפלגות נורמלית, עם סטיית תקן של כ-37 עד 38 שנה. כעת אנו מחשבים, בכל אחת מרצועות הזמן של תארוך הפחמן המאוחר, מהו זמן הכתיבה האפשרי לאחר פער הדלטה, ועד כמה זמן כתיבה כזה צפוי לתת תוצאה של חנוך סביב 200. תחת השערת הקדמות, הכתיבה יכולה להתרחש באופן טבעי סמוך לגיל הקלף. תחת השערת האיחור, לעומת זאת, גם העולמות ששרדו חייבים עדיין להידחס לכתיבה ב-165 ואילך. לכן, תוצאה של חנוך סביב 200 פחות צפויה תחת האיחור. כשמבצעים את המיצוע הזה, מתקבל שממוצע התאמה של חנוך תחת השערת הקדמות הוא בערך 0.872, ואילו תחת השערת האיחור הוא בערך 0.564. היחס ביניהם הוא 1.55. לצורך המשך החישוב, נשתמש במספר שמרני יותר, 1.4. נקודה קריטית נוספת היא אופי כתב היד בעותק 4Q דניאל C. הממצא הטקסטואלי בתוך המגילה מצביע על כך שאין לפנינו אוטוגרף, כלומר הטקסט המקורי של המחבר, אלא עותק המציג שגיאות סופר ומאפיינים של מסורת העתקה, וכאן עולה המשמעות לחישוב הבייזיאני. כמה זמן סביר שידרש לטקסט חדש כדי להיכנס למסלול של העתקה, תפוצה וסמכות? מכיוון שאין לפנינו אוטוגרף אלא עותק בתוך מסורת העתקה, הסבירות שהמעתיק הוא לא אחר מאשר המחבר המקורי עצמו, די אפסית. וקרוב לוודאי שגם העותק שממנו הוא עתק היה בעצמו עותק. בעולם של העתקה ידנית, אוטוגרפים נדירים, נשחקים ונעלמים. הטקסט נשמר ומועבר דווקא דרך שרשרת עותקים. כבר בספרות בית שני, אנו מוצאים תיאור של אוסף ספרים סמכותי שממנו אפשר לבקש עותקים, ומקורות נוספים מן התקופה משקפים עולם שבו ספרים יהודיים נאספים, מועתקים ועוברים בין מרכזים. וגם אם בירושלים או במקדש התקיימו ארכיונים או עותקי דוגמה, סביר שמדובר היה בעותקים סמכותיים, לא באוטוגרף הראשון, ובוודאי שאין סיבה להניח שלקהילת קומראן הייתה גישה ישירה אליו. גם המסורת על 3 ספרי תורה שנמצאו בעזרה והכרעה לפי רוב, מלמדת שאפילו במקדש עבדו עם כמה עותקים מקבילים לצורך בקרה. מכאן שאם העותק שבידינו קרוב מאוד לזמן החיבור, מתקבלת תמונה של טקסט שנכנס במהירות למסלול של העתקה ותפוצה. זה איננו תרחיש בלתי אפשרי, אבל הוא מחייב חלון כרונולוגי דחוק. לעומת זאת, אם דניאל חובר לפחות כמה עשרות שנים קודם לכן, נניח סביב 200 לפני הספירה או אף מוקדם יותר, התמונה נעשית טבעית בהרבה. יש זמן ליצירת שרשרת העתקה, להפצה, ולכך שעותק אחד יגיע למסלול שבו הוא נכתב או מועתק סביב סוף המאה השלישית או תחילת השנייה. במילים פשוטות, ככל שהעותק מתכנס כרונולוגית לאזור 190 עד 180 לפני הספירה, כך נוח יותר להסבירו כחלק ממסורת מוקדמת, וקשה יותר להסבירו כתוצר של חיבור בשנת 165, שנכנס מיד למסלול מהיר של מסירה והעתקה. כשמדברים על תארוך פחמן 14 של קלף, צריך לזכור שהתוצאה איננה תאריך אחד, אלא התפלגות הסתברות של גיל הקלף. לעתים ההתפלגות הזאת מתפצלת לכמה פסגות. במקרה של העותק 4Q דניאל C, פלט תוכנת אוקסקל מציג לפנינו 2 פסגות נפרדות, כלומר 2 גושים של תאריכים שהקיול מאפשר. פסגה מוקדמת, בין 355 ל-285 לפני הספירה, ופסגה מאוחרת, בין 230 ל-160 לפני הספירה. עכשיו, במסגרת הדיון בתרחיש כתיבה סביב 165 לפני הספירה, גם אם נבחר להתעלם לגמרי מהפסגה המוקדמת, שהייתה מחייבת פערים עצומים של מעל 100 שנה, עדיין נשארת השאלה, בתוך הפסגה המאוחרת עצמה, היכן מתרכזת עיקר ההסתברות, ומה המשמעות של זה לגבי הפער בין הכנת הקלף לבין הכתיבה עליו? אין בידינו מדגם סטטיסטי ישיר של פערי דלטה בין הכנת הקלף לכתיבה דווקא בקורפוס קומראן. לכן הפריור שבו נשתמש הוא פריור עבודה, המבוסס על אילוצים חומריים כלכליים.
הקלף הוא חומר יקר ורגיש, ואחסון ארוך טווח שלו איננו ברירת מחדל טבעית. שתי אינדיקציות עקיפות מחזקות את סבירות הפריור שינוסח בהמשך. האינדיקציה הראשונה מגיעה ממחקר כמותי על מסמכי קלף משפטיים באנגליה בעת החדשה המוקדמת. שם ניתן במפורש שהחתימה על המסמך נעשתה בדרך כלל חודשים ספורים אחרי מות החיה. שתהליך ההכנה עצמו ערך שבועות ספורים, ושקלף לא נאגר בכמויות גדולות לשימוש עתידי, אלא נקנה במידה רבה לפי צורך. זו כמובן אינה הוכחה ישירה, אך היא מחזקת את הסבירות שמלאי קלף ריק שממתין עשרות שנים, רחוק מלהיות דפוס טבעי, אפילו בעולם עם שוק ולוגיסטיקה מתקדמים יותר, וכל שכן בעולם עתיק שבו הקלף יקר יותר ותנאי האחסון פחות נשלטים. האינדיקציה השנייה מגיעה מספרות תיארוך פחמן 14 של כתבי יד שיש להם עוגנים פנימיים, כמו קולופונים. ברוב הדגימות מדווחת התאמה רחבה בין גיל החומר לבין התיארוך הטקסטואלי או הפילולוגי. זהו ממצא שאינו מודד את דלטה ישירות, אך הוא עקבי מההנחה שפערים של עשרות שנים אינם שכיחים דיים כדי לשבור באופן שיטתי את הקשר בין גיל החומר לתיארוך הכתיבה. מכאן עולה שפריור שמייחס רק אחוזים בודדים לפערים דו-ספרתיים ארוכים בין קלף לכתיבה, הוא נקודת מוצא ללא ספק הגיונית. אם נקודת המוצא הסבירה היא שפערים של עד שנים בודדות הם השגרה, ואילו פערים דו-ספרתיים ארוכים הם חריגים של אחוזים בודדים, הגיוני שפריור שמרני ייראה לפחות כך. החציון הוא עד שנה אחת, כלומר 50% מן המקרים, רוב גדול כ-80% נמצא עד 5 שנים, כמעט הכל 95% עד 10 שנים, ורק שארית קטנה כ5% תוקצה לפערים שבין עשור ל-30 שנה. מעבר ל-30 שנה נניח לצורכי פישוט, הסתברות בקירוב 0. המספרים כאן אינם נתון שניתן למדוד ישירות או לשלוף מן הספרות, אלא כימות עבודה מפורש של אילוץ איכותי. 5% הוא פשוט הגדרה מפורשת של כמה נדירים אנחנו מוכנים להניח שפערים בין קלף לכתיבה מעל הסורם, לאור מה שידוע לנו על ההיסטוריה והפיזיקה של פערים כאלה. זה פריור ידידותי למדי עבור דלטה להשערה המאוחרת שבכוונה אינו גבולי. אנחנו לא מקבים 1% או 0.1% לפערים ארוכים בין קלף לכתיבה. אף שייתכן מאוד וכנראה סביר יותר שאלה המספרים הריאליים. אלא משאירים להם נפח בלתי זניח כדי לא להטות מראש נגד התרחיש המאוחר. אפשר כמובן להעלות טענת נגד לפי בשעת משבר גובר השימוש במשטרי כתיבה ישנים. עשוי להיות בכך גרעין סביר רק אם מדברים על מחזור, למשל מחיקה ושימוש מחדש בקלף כתוב. אכן פלימפססטים הם תופעה היסטורית מוכרת, אבל זה עדיין אינו אותו דבר כמו מלאי ישן של קלף ריק שנשמר שנים רבות ואז נשלף דווקא בזמן משבר לכתיבת טקסט חדש. בספרות על תיארוך פחמן 14 של קלף נאמר במפורש שהפער הרגיל בין הכנת הקלף לבין השימוש בו הוא בדרך כלל חודשים עד שנים בודדות, לא עשרות שנים. לכן מחסור יכול אולי להסביר מחזור של חומר כתוב, הוא לא מסביר מעצמו אחסון ממושך של קלף ריק ותקין לשימוש. כדי שהטענה הזאת תהיה רצינית, המבקר צריך אפוא להראות לא רק שבמשברים ממחזרים יותר, אלא שיש סיבה לחשוב שבמצב כזה עולה במיוחד ההסתברות למלאי ישן של קלף חלק. בלי זה, זו השערת הצלה אדוק. ומעבר לכך, גם מבחינה חומרית, אין זו הנחת מוצא ניטרלית. ספרות השימור מתארת קלף כחומר היגרוסקופי, כלומר חומר שסופח לחוט, ורגיש מאוד לתנודות בלחוט. הוא עלול להתעקם, להתכווץ, להתכמת, להיסדק, או להפוך שביר יותר אם תנאי האחסון אינם יציבים. זה כמובן לא אומר שקלף ישן אינו יכול לשרוד, אלא שאחסון ממושך איננו חינם מבחינה הסתברותית, גם הוא דורש תנאים. לכן הטענה, אולי בזמן משבר השתמשו דווקא בקלף ישן, אינה מבטלת את המחיר ההסתברותי, אלא רק מעבירה אותו לשכבת הנחות אחרת. כמה נוח או לא נוח נתון הפחמן של 4Q דניאל C עבור התרחיש של H3? כדי לחשב זאת נכון, צריך לעבור על כל החלון המאוחר של ההתפלגות. לכל תא בחלון הזה יש שני מרכיבים. ראשית, כמה ממסת ההסתברות של הפחמן יושבת בו, ושנית, איזה פער זמן מינימלי הוא כופה בין עצם הכנת הקלף לבין רגע הכתיבה על הקלף שבידינו, אם נניח שחטיבת החזיונות חוברה רק סביב 165 לפני הספירה. נזכיר, ההשערה המאחרת אינה טוענת שהפרגמנט שנמצא בקומרה נכתב סביב 165, אלא שהמקור עצמו חובר אז. אבל 4Q דניאל C הוא עותק, לא אוטוגרף. לכן, כדי להיות נדיבים ככל האפשר כלפי ההשערה המאחרת, נחשב תחילה רק את מחיר הפער בין הכנת הקלף לבין הכתיבה על העותק שבידינו, כאילו העותק נכתב מיד עם הופעת האוטוגרף. זו כמובן הצבה מלאכותית במכוון שאינה ריאלית, אבל דווקא משום כך היא מאפשרת לבודד בין עלות פער דלטה כשלעצמו,
לבין עלות המסירה וההעתקה, שאותה נוסיף אחר כך כרכיב נפרד. מכאן עוברים אל פלט אוקסקל של 4Q דניאל C בתוך החלון המאוחר כולו. בשלב הראשון נחשב את המסה הגולמית של התרחישים המאוחרים כפי שהיא מתקבלת מפלט הקיול. מאחר שלצורך הדיון אימצנו רק את החלון המאוחר, לאחר מכן נבצע נרמול. מחלק את התוצאה במסת החלון המאוחר עצמו. המספרים הבאים אינם רשימה מלאה של כל התאים, אלא תקציר של מוקדי המסה הבולטים בתוכו. בקירוב מילולי, 3.9% מן המסה נמצאים סמוך מאוד לגבול שנת 165 לפני הספירה. עוד 6% נמצאים סביב השנים 170 עד 175, 13.4% סביב 175 עד 185, 12.2% סביב 185 עד 195, ועוד 11.1% קדומים מזה, בערך בין 195 ל-230 לפני הספירה. אבל לצורך החישוב עצמו יש לדייק. אלה אינם בלוקים מילוליים נקיים, אלא תאי אוקסקל בני 5 שנים. לכן התא הגבולי הסמוך ל-165 הוא תא שחוצה את הסף ולא מקטע נקי שמונח כולו בצד אחד של הגבול. מכאן השאלה לכל תא היא, מהו פער המינימום שהוא דורש אם האוטוגרף אכן חובר ב-165 לפני הספירה? כאשר התא רק מעט קדום יותר מן הגבול, הוא מחייב פער דלטה קטן יחסית, וככל שהוא קדום יותר, כך הוא מחייב פער דלטה גדול יותר. לכן החישוב פשוט עקרונית, לוקחים כל תא בחלון המאוחר, מכפילים את מסת ההסתברות שלו בתארוך הפחמן בהסתברות שהפריור נותן לפער כזה או גדול ממנו, ואז מחברים את כל התרומות. למי שרוצה גם את החשבון עצמו ולא רק את האינטואיציה, הנה הנוסחה הכללית. הרעיון פשוט, כל תא מקבל משקל לפי מסת ההסתברות שלו בתארוך הפחמן, ולפי פער המינימום שהוא מחייב. אלא שכאן צריך להיזהר בתא הגבולי הראשון. זהו תא אוקסקל בן 5 שנים, שחוצה את גבול 165 לפני הספירה, ולכן הוא תא מעורב. החלק שקודם ל-165 מחייב פער דלטה חיובי, כי אם האוטוגרף חובר רק ב-165, העותק לא יכול להיכתב לפני כן. החלק שמאוחר ל-165 אינו מחייב פער כלל. הפער המינימלי שם הוא 0, כי הקלף יכול להיות מוכן אחרי החיבור ולהיכתב מיד. לכן אי אפשר לחשב את כל התא כאילו כולו קודם ל-165, אבל גם אי אפשר לפסול אותו. בתא הזה לא מאפסים חלק מן המסה, אלא מחשבים ממוצע משוקלל. 2/5 מקבלות את ההסתברות לפער קטן וחיובי, ו3/5 מקבלות ערך 1, מפני ששם הפער המינימלי הוא 0. כשמשקללים כך את כל תאי אוקסקל בחלון המאוחר, וכל תא מקבל קנס לפי פער המינימום שהוא מחייב, מתקבל בקירוב שההסתברות של חבילת הראיות הזו תחת ההשערה המאחרת היא 0.0555, כלומר כ5.6%. עד כאן חישבנו את המסה הגולמית, אבל מכיוון שבדיון הזה אימצנו מראש רק את החלון המאוחר, צריך עכשיו להתנות עליו. בקובץ, מסת החלון המאוחר, כולל הפסגות הקטנות שבתוכו, היא 0.4651,747. לכן הערך הרלוונטי אינו 0.0555 בפני עצמו, אלא 0.0555 חלקי 0.4651,747, בערך 0.119. זהו האומדן הרלוונטי כאן, כימות שמרני של המחיר שהמודל המאחר נדרש לשלם, בהינתן פריור דלטה המפורש שציינו, ומתוך בחירה מיטיבה במיוחד לטובת ההשערה המאחרת. התעלמות גמורה מן הפסגה המוקדמת, ומתן מלוא יתרון הספק לחלון המאוחר. כפי שהוסבר, 11.9% הללו מגלמים רק את הלחץ שנוצר מפער הקלף כתיבה. עד כמה סביר שהקלף כבר היה קיים, ואז המתין עד שנעשה בו שימוש. זה עדיין לא כולל את לחץ המסירה וההעתקה, וזו נקודה נפרדת. 4Q דניאל C הוא עותק בתוך מסורת ההעתקה. לכן, אם האוטוגרף נכתב רק ב-165, צריך אחר כך גם חלון זמן דחוס דיו, כדי שכל שלבי המסירה וההעתקה יספיקו להתרחש עד לעותק שבידינו. זה איננו אותו רכיב כמו פער דלטה, וגם לא אותו סוג בעיה. זהו מחיר הסתברותי נוסף, נפרד, שמכביד עוד יותר על ההשערה המאחרת. אולם כאן ניזהר לא לספור פעמיים, חלון מסירה דחוס וחוליה בתוך מסורת ההעתקה, אמנם אינם זהים מושגית, אך גם אינם לגמרי עצמאיים מבחינה הסתברותית. שניהם יושבים על אותו צוואר בקבוק. בתוך חלון מאוחר קצר, הטקסט צריך גם לצאת ממוקד החיבור, גם להיכנס לרשת מסירה רלוונטית, וגם להגיע למסלול שמוליד את 4Q דניאל C כעותק לא אוטוגרפי. לכן בהמשך ייצג אותם באמצעות גורם אחד, ולא כמכפלה של שני גורמים נפרדים. אין בידינו מדד ישיר לרכיב הזה דווקא עבור ספר דניאל, ולכן מדובר באומדן מושכל ולא במדידה קשיחה.
תפקידו איננו לקבוע הסתברות עד הספרה השנייה, אלא לייצג את כיוון הלחץ ואת סדר הגודל שלו. לכן השאלה החשובה איננה אם הערך המדויק הוא דווקא המספר שנציב, אלא אם גם תחת החלשה סבירה, המודל המאוחר ממשיך לשלם מחיר מצטבר גבוה. עם זאת, העוגנים ההיסטוריים הכלליים מצדיקים בחירה במספר שאיננו זהיר. מסירה בין קהילתית אל קומראן לא הייתה תופעה אקזוטית, וחיבורים יהודיים יכלו להגיע לתפוצה רחבה בתוך כמה עשורים. יש כאן גם נקודה אמפירית. עמנואל טוב כותב שרק חלק קטן יחסית מן המגילות הועתק בקומראן, ואילו הרוב הובא לשם. נוסף על כך, 4Q דניאל C הוא בבירור לא אוטוגרף, אלא עותק בתוך מסורת העתקה. בעולם של העתקה ידנית, ובוודאי בקורפוס קומראן, האפשרות שמה שמונח לפני הסופר אינו אל הכתב היד המקורי עצמו אינה ריאלית. לכן הכנס כאן איננו יכול להיות זהיר. ומנגד, השאלה איננה אם מסירה כזאת אפשרית בכלל, אלא עד כמה סביר שמסירה כזאת תתרחש בתוך חלון אפקטיבי קצר ודחוס במיוחד. לכן, לצורך הכימות, נבחר כאן תרחיש מינימלי ונדיב. מסורת העתקה דחוסה ככל האפשר, עם חוליה מתווכת אחת בלבד בין האוטוגרף ובין כתב היד שבידינו. כך אנו מיטיבים עם ההשערה המאחרת. איננו מעמיסים עליה כמה דורות נוספים של העתקה, שהיו מייקרים עוד יותר את התרחיש, ואיננו סופרים פעמיים את אותו קושי. תחת הנחה מקלה כזאת, 0.70 הוא אומדן שמרני. מיד נראה זאת גם דרך ההשוואה להשערת הקדמות. על בסיס זה, נאמץ את הערך הזה כגורם הכנס עבור רכיב המסירה והעתקה. אין כאן יומרה לקבוע את הערך המדויק של הרכיב. הנקודה היא שגם תחת הנחה מיטיבה, ההשערה המאחרת נושאת כאן כנס הסתברותי שאינו זניח. כלומר, זהו הכנס שמייצג את הצורך במסלול, שבו הטקסט מצליח לצאת ממוקד החיבור, להיכנס לרשת מסירה רלוונטית, ולהגיע לעותק לא אוטוגרפי כמו 4Q דניאל C, שקרוב לוודאי הוא עתק בעצמו מעותק אחר. לעומת זאת, תחת השערת הקדמות, אותה חבילת ראיות מתיישבת באופן טבעי לגמרי. אין צורך לאמר על פער דלטה גדול וחריג, וחוליות העתקה מרובות אינן מפתיעות כלל כאשר לטקסט יש זמן להיכתב, להיות מועתק ולהשתלב ברשת מסירה. השערת הקדמות שהצגנו כאן היא רחבה. אין צורך בתאריך נקודתי, אלא רק בכך שהחיבור של פרקי החזיונות קדם למשבר באופן ממשי. אולי מעט קודם ואולי הרבה קודם, עד התקופה הפרסית. לכן השאלה איננה אם נקבל דווקא שנה מסוימת, אלא האם הראיה החומרית מתיישבת בטבעיות עם עולם שבו לטקסט כבר היה זמן להיכתב, להיות מועתק ולהיכנס למסורת. את הנימוק למספר שיש לתת לרכיב המסירה והעתקה עבור השערת הקדמות, אפשר לנסח דרך G, מספר חוליות העתקה בין האוטוגרף המשוער לבין כתב היד שבידינו. פורמלית, G שווה 0 היה פירושו שהעותק שלפנינו הוא האוטוגרף עצמו. דבר שכמובן אינו נכון, לכן לכל הפחות G גדול או שווה ל1. אבל גם זה עדיין עדיף מדי. G שווה 1 פירושו שהעותק שבידינו הוא עתק ישירות מן האוטוגרף. ואילו G שווה 2 פירושו עותק של עותק וכן הלאה. כפי שנימקנו, מבחינה היסטורית, הסבירות ש4Q דניאל C הוא עתק ישירות מן האוטוגרף זניחה עד מאוד. טבעי בהרבה לראות בו חוליה בתוך מסורת העתקה שכבר כללה לפחות עותק מתווך אחד, וסביר בהחלט שגם יותר. לכן, תחת השערת הקדמות, אין כאן לחץ של ממש. בין אם שרשרת העתקה עד 4Q דניאל C הייתה קצרה יחסית, ובין אם הייתה ארוכה יותר, המודל המוקדם מכיל בקלות את כל הספקטרום הרלוונטי. זו אחת הסיבות לכך שרכיב המסירה והעתקה, תחת השערת הקדמות צריך לקבל ערך קרוב ל-1, בקירוב 0.9. לעומת זאת, תחת ההשערה המאחרת, חלון הזמן קצר בהרבה, כדי שבתוך הזמן הזה הספיקו להיווצר גם הכרה ראשונית בערך הטקסט, גם כניסה לרשת מסירה, וגם הגעה למסלול שמוליד את 4Q דניאל C, מספר חוליות העתקה חייב להיות קרוב למינימום. בפועל, בערך G שווה 2, ואולי 3 רק אם מניחים קצב מסירה חזיג. כאן, חלון קצר אינו דווקא 5 שנים קשיחות, אלא החלון האפקטיבי שנותר לאחר שכבר הובא בחשבון המחיר של תיארוך הפחמן 14 יחד עם פער דלטה. דהיינו הזמן שנותר בין מועד החיבור המאוחר המשוער לבין כתיבת 4Q דניאל C, בהינתן פרופיל הפחמן והפער הסביר בין הכנת הקלף לשימוש בו. לכן ההבדל פשוט. תחת ההשערה המאחרת, הראיה דוחפת את G אל האזור המינימלי. תחת השערת הקדמות, אותה ראיה מתיישבת גם עם G מינימלי וגם עם G גדול בהרבה. השערת קדום למרד הרחבה אינה במתח כלל עם עשורים, דורות ואף יותר, שבהם הטקסט יכול היה להיות מועתק, להתפשט ולהשתלב ברשת מסירה, לפני שהגיע למסלול הספציפי שממנו יצא כתב היד שבידינו.
משום כך, עלות G כמעט אינה קיימת תחת השערת הקדמות, ואילו תחת ההשערה המאחרת היא נעשית גורם מקטין הסתברות ממשי. וזו איננה רק מסקנה מתוך עקומת הכיול, אלא גם דפוס היסטורי מוכר של מסירה ושימור. אוספים של כתבים אינם מורכבים רק מחיבורים טריים, אלא יכולים לכלול גם כתבי יד שנכתבו דורות רבים לפני סגירת האתר, ונותרו בשימוש פעיל. מחקר השוואתי על קומראן והרקולנאום מציין שבשני האוספים נמצאו כתבי יד קדומים מאוד ביחס למועד חורבן או נטישת האתר, לעתים עד כ-300 שנה קודם לכן. נבהיר, המספרים כאן אינם מדידה ישירה של מסירה והעתקה, ולכן אין לייחס משמעות מופרזת לשאלה אם צריך לכתוב דווקא 0.7 מול 0.9 או 0.6 מול 0.85. מה שחשוב הוא לא הספרה המדויקת, אלא היחס המבני בין הצדדים. תחת ההשערה המאחרת, בהינתן שכבר יש לנו עותק מתוארך כזה, שאיננו אוטוגרף אלא חוליה בתוך מסורת, אין די בכך שתתקיים מסורת העתקה כלשהי. מדרש צירוף מסוים מאוד של תנאים, שהשרשרת תהיה קצרה ודחוסה במיוחד, שזמני ההמתנה יהיו קטנים במיוחד, ושהטקסט ייכנס במהירות למסלול המסירה שמוליד את 4Q דניאל C. אם ספר הופיע זה עתה, אבל כבר נמצא ממנו לא המקור, אלא עותק מאוחר בתוך שרשרת העתקה באתר מרוחק ממוקד החיבור, זה לא בלתי אפשרי, אבל זה דורש שרשרת מהירה מן הרגיל. אם הספר ותיק יותר, אין כאן שום הפתעה מיוחדת. כלומר, ההשערה המאחרת איננה צריכה רק לאפשר מסירה. היא צריכה שרצף של כמה שלבים מתכנס במהירות חריגה בתוך תקציב כרונולוגי קצר, וכל זה דוחס את המסה אל הקצה התחתון של הספקטרום. תחת השערת הקדמות לעומת זאת, אותה חבילת ממצאים מתיישבת על מרחב רחב בהרבה של עולמות אפשריים. שרשרת קצרה או ארוכה יותר, השעיות מתונות יותר, ומסלולי מסירה פחות דחוסים. תחת ההשערה המאחרת, כמעט כל המסה נדחסת לקצה התחתון של הספקטרום. מעט חוליות, מעט השעיות, ומסלול מהיר במיוחד אל קומראן. לפיכך, היחס איננו יכול להיות קרוב לאחד כברירת מחדל. כדי לטעון זאת, צריך להניח ללא הצדקה עצמאית, שרוב מסת ההסתברות יושבת דווקא על הקצה המינימלי הזה. כלומר, מה שמעניין כאן איננו המספר הבודד, אלא היחס היציב בין שני הצדדים. הנקודה איננה ש-0.7 הוא כביכול המספר האמיתי, אלא שהרכיב הזה צריך להיות גבוה יותר תחת השערת הקדמות, מאשר תחת ההשערה המאחרת. היחס שמשקף זאת, 0.9 חלקי 0.7, בערך 1.29, איננו ניסיון למצות את מלוא האי-סימטריה, אלא דרך מאופקת מאוד לקודד אותה. במובן זה, 1.3 הוא לא תקרה אגרסיבית, אלא רצפה שמרנית. הוא מכיר בכך שיש כאן לחץ מבני ברור על התזה המאחרת, אך נמנע מלתרגם את כל עומק הלחץ הזה למספר. נסכם את חבילת האילוצים שהראייה הזאת דורשת מן התרחישים. האילוץ הראשון, שתוצאת פחמן 14 תוכל להתיישב באופן טבעי עם מועד הכתיבה, בלי להידרש שוב ושוב לאימור על פער דלטה חריג בין הכנת הקלף לבין השימוש בו. האילוץ השני, שהתפלגות הפחמן לא תכפה חלון מסירה דחוס במיוחד, והאילוץ השלישי, שהתוצאה תהיה עקבית עם כך שכתב היד שלפנינו הוא חוליה בתוך מסורת העתקה ולא אוטוגרף. לכך מתווסף האילוץ של חנוך. גם הכתב עצמו אינו נראה כאילו נכתב לאחר 165, אלא סביב 200 לפני הספירה. את רכיב המסירה ותהליך העתקה תחת השערת הקדמות כבר הערכנו קודם כ-0.9. כעת נשאר רכיב הפחמן 14 יחד עם פער דלטה תחת השערת הקדמות. כאן לא נכון לומר שהשערת הקדמות צריכה לנבא מראש את פרופיל הפחמן 14 הספציפי שנצפה, במובן חזק יותר מזה שדרשנו מן ההשערה המאחרת. גם מן הצד המאחר לא דרשנו מן ההשערה לחזות מראש את צורת ההתפלגות המסוימת של אוקסקל. בדקנו דבר מצומצם יותר. עד כמה הפרופיל שהתקבל יוצר מתח עם פער סביר בין הכנת הקלף לבין הכתיבה עליו. זה היה כל תפקידו של רכיב הפחמן 14 יחד עם פער דלטה. למדוד את גודל הכנס שנוצר מן העובדה שהקלף של 4Q דניאל C מתוארך לטווח ולפסגה שראינו, בעוד שלפי ההשערה המאחרת, הכתיבה עליו נדחסת לשנת 165 לפני הספירה ואילך. באותו אופן צריך להתייחס גם לצד המוקדם. גם כאן השאלה איננה האם השערת הקדמות חזתה מראש דווקא את פרופיל התיארוך המסוים שנצפה, אלא האם הפרופיל שנמצא יוצר מתח ממשי עם פער סביר בין הכנת הקלף לבין הכתיבה על הקלף של העותק 4Q דניאל C. והתשובה לכך שלילית באופן מובהק. תחת השערת הקדמות אין צורך להצמיד את האוטוגרף המקורי לשנת 165 לפני הספירה. הוא יכול להיות מוקדם בהרבה עד התקופה הפרסית. לכן התזה המקדימה מסירה את הלחץ השיטתי שנובע מן הצורך להניח פער דלטה גדול בין שנת הכנת הקלף שממנו יוצר העותק,
לבין שנת הכתיבה עליו. כלומר, גם תחת השערת הקדמות, פערים גדולים נשארים, כמו במציאות, פחות טיפוסיים, אבל אין צורך להישען עליהם כדי להציל את המודל. לכן פרופיל הפחמן 14 שנמצא יכול להתיישב בקלות עם טווחי דלתא הסבירים שהוגדרו, ואף עם החלק החריג יותר של הטווח. מאחר שהפער הנבחן כאן הוא רק הפער בין הכנת הקלף של 4Q דניאל C לבין הכתיבה על קלף זה, ולא המרחק הכרונולוגי בין האוטוגרף הקדום לבין כתב היד שבידינו, השערת הקדמות מוציאה מן המשוואה את בעיית המרחק מן האוטוגרף. לכן, כדי להשאיר שולי זהירות מתודולוגיים, אך לא להעמיס על השערת הקדמות כנס מלאכותי, נייחס לרכיב הזה ערך של 0.95. המספר 0.95 אומר רק דבר אחד. ביחס לשאלה הרלוונטית כאן, האם פרופיל התארוך שנמצא יוצר מתח ממשי בין קלף לכתיבה, התשובה תחת השערת הקדמות היא בבירור לא. ניסחנו איפה את הצד המוקדם בשני שלבים פשוטים. ראשית, תחת השערת הקדמות, עצם תוצאת תארוך הפחמן 14 מאוד צפויה. היא אינה דורשת פער דלתא גדול וחריג, ואפילו אם מתייחסים ברצינות גם לפסגה הקדומה בקיול, הדבר רק מחזק את הקדמות. לכן אומדן של כ-0.95 לרכיב הקלף והקיול הוא מתבקש. שנית, גם אם הקדמות נכונה, לא בכל עולם אפשרי נשמר דווקא ממצא מן הסוג הזה ונבדק בדיוק בדרך הזו. לכן נשאיר מרווח זהיר ונייחס לרכיב ההישרדות והמסירה אומדן של 0.9. חשוב לזכור שזו השערת קדמות רחבה, לא תאריך נקודתי אחד, אלא כל תרחיש שבו החיבור המקורי קודם לשנת 165 לפני הספירה, מעט קודם או הרבה קודם עד התקופה הפרסית. לכן אותה חבילת ראיות איננה מפתיעה תחת המודל המוקדם, אלא מה שהיינו מצפים לראות. אין צורך לאמר על פער דלתא גדול וחריג. אין צורך לדחוס לתוך כמה שנים בודדות גם כתיבה, גם מסורת העתקה וגם מסירה בין קהילתית. ואם הפסגה הקדומה בקיול משקפת משהו ממשי, הדבר רק מחזק עוד יותר את הקדמות. מכאן מתקבל האומדן. הסתברות הראיות בהינתן קדמות היא 0.95 כפול 0.9, כלומר בערך 0.855. האומדן הזה, כ-85.5%, אינו אומר שבהינתן קדמות יש 14.5% סיכוי לראיה בעייתית. להפך, פרופיל התארוך מתיישב מאוד בנוחות עם השערת קדמות רחבה. האומדן נעצר מעט מתחת לאחד רק מפני שלא בכל עולם אפשרי היינו מצפים דווקא לראיה החומרית הספציפית הזאת. כתב יד כזה, דגימה כזו, ותוצאת קיול שמפעילה לחץ כה ברור על תרחיש 165. כעת אפשר להשוות בין שני האומדנים ולחשב את גורם בייז של הראיה הזאת. כזכור, גורם בייז הוא היחס בין הסתברות הראיות בהינתן קדמות, לבין הסתברות הראיות בהינתן איחור. נתחיל ברכיב חנוך. אף שהחישוב המותנה נתן בערך 1.55, לצורך זהירות השתמשנו ב-1.4. לאחר מכן בא כנס פער הקלף כתיבה. תחת התזה המאחרת, לאחר נרמול החלון המאוחר, הוא 0.119. אליו מצטרף רכיב המסירה והעתקה, שאותו ניסחנו בנדיבות כ-0.7. תחת התזה המקדימה, פרופיל התארוך אינו יוצר מתח ממשי, ולכן שמרנו על אומדן זהיר. 0.95 לרכיב הקלף כתיבה, ו-0.9 לרכיב המסירה והעתקה. לכן גורם הבייז הכולל של חבילת הראיות החומרית, חנוך, תארוך הפחמן אחרי שקלול פער הקלף כתיבה, ושרשרת המסירה והעתקה, יוצא בערך פי 14.4 לטובת הקדמות. אם מתחילים מפריור ניטרלי של 50-50, יחס של 14.4 מול 1, מתורגם ל-93.5% לטובת קדמות החזיונות. מה שמתקבל זה שגם לאחר תיקון הנרמול, גם לאחר פריור דלתא נדיב מאוד, וגם לאחר שהורדנו את חנוך מן היחס המחושב 1.55 ל-1.4, הראיה החומרית עדיין דוחפת באופן ברור נגד חיבור סביב 165. בקווים כלליים, יחס כזה כבר נמצא בסקלות מקובלות בתחום הראיות החזקות. כמובן, אין צורך לייחס משמעות גדולה מדי לספרה השנייה אחרי הנקודה. העיקר הוא סדר הגודל. גם לאחר רצף של הנחות נדיבות כלפי ההשערה המאחרת, חבילת הראיות הזו לבדה עדיין נוטה באופן ברור לטובת חיבור מוקדם יותר. כבר הראיה החומרית לבדה, היינו רכיב הפחמן 14, תארוך צורת הכתב, יחד עם פריור עבודה סביר לפער שבין קלף לכתיבה, ובתוספת אילוצי המסירה והעתקה, היא ראיה חזקה כשלעצמה, דווקא משום שהיא נשענת על מדידה פיזיקלית ומודל קיול סטטיסטי, ולא רק על אינטואיציות פרשניות. עם זאת, צריך לזכור שהמספר הזה אינו אמת לוגית, אלא תוצאה של המודל שהצגנו.
כלומר של האופן שבו פירקנו את חבילת הראיות לרכיבים, ושל האומדנים שהקצינו לכל רכיב. ובכל זאת, זהו מודל רציונלי ושמרני שמעניק הנחות נדיבות להשערה המאחרת. במסגרתו, ההסתברות לאחר שקלול הראיות יוצאת כ-93.5%. וגם אם תחת אותו פריאור ניטרלי מחלישים את גורם בייס באופן קיצוני יותר, למשל ל-10 או אפילו ל-5, העדכון עדיין נשאר משמעותי מאוד, כ-91% או 83% בהתאמה. לכן המסקנה אינה תלויה בדיוק של האומדן, אלא בכיוון הכללי. הראייה החומרית מדעית, כפי שהיא נשקלת במודל השמרני שהצגנו, כבר מעניקה יתרון ברור להשערת הקדמות ביחס לאימות שנבדק כאן. במילים פשוטות, תארוך הפחמן 14 לעותק מחטיבת החזיונות מצמצם מאוד את מרחב הנשימה של חיבור על האירוע. גם בלי להכריע על תאריך מדויק, הוא דוחק אותנו הרחק מאזור 165 לפני הספירה, מצביע על חיבור מוקדם יותר לכל הפחות בעשרות שנים, ומעניק יתרון הסתברותי מובהק לתרחיש המוקדם. כבר בשלב זה ניתן לומר ששיקול כזה מערער ברצינות את תזת הפסאודו-אפיגרפיה המיידית. לסיום, חשוב להבין עד כמה היינו נדיבים כלפי תזת האיחור. מודל פער הזמן, הדלטה, השאיר 20% לקלף ריק שממתין יותר מ5 שנים, ו5% לקלף שממתין יותר מעשור. אילו היינו משתמשים במודל ריאלי יותר, שבו כמעט כל הקלפים נכתבים בתוך שנים בודדות, ורק אחוז זהיר מגיע לעשור ומעלה, גורם הבייז הכולל לא היה 14, אלא עולה בערך פי 2 ואולי יותר. אפשר לראות זאת מיד מן הנוסחה שעל המסך. עד כאן הסרטון הראשון. גם אם מניחים בצד, לעת עתה, את הדיונים החברתיים, הקנונים והלשוניים, הראייה החומרית לבדה כבר מטילה על חיבור סביב 165 לפני הספירה מחיר הסתברותי כבד. אבל הלחץ על השערת החיבור המאוחר אינו מגיע רק מעולם הפחמן והאטומים. בסרטון הבא נעבור לציר אחר לגמרי. לא ממצא פיזיקלי, אלא שאלת הקבלה. כיצד קהילה שחיה בתודעת תום הנבואה אמורה להגיב לספר נבואי גדול שמופיע לפתע באיחור? כיצד קהילה דתית מחליטה שטקסט מסוים הוא דבר אלוהים ולא עיתון של אתמול?